תגידי לי מתי. אקשן. יש מקומות שהם הרבה יותר מארבע קירות. הם הופכים להיות חלק מהמשפחה. הם רואים חלומות נולדים והם מלווים אותנו לאורך חיים שלמים. בשנת 1956 הכל התחיל כאן. לא היה הרבה, רק חזון, עבודה קשה ואמונה שאפשר לבנות משהו שיחזיק לדורות. במשך עשרות שנים המקום הזה לא נח לרגע, שקק חיים. בכל בוקר נדלקו כאן האורות. בכל יום נוצר כאן משהו חדש. מאחורי כל מוצר עמדו אנשים, ידיים עובדות, לבבות גדולים וחברות שנבנתה לאורך שנים. כאן בשוקן 4 ייצרנו מנגנונים ומסילות לשולחנות אוכל נפתחים. עבודה ישראלית, מדויקת, איכותית, כחול לבן. אבל זו לא הייתה רק מכניקה, זו הייתה שליחות. כי בחרב מסילות ייצרנו את התשתית הנסתרת של תרבות האירוח בישראל. בכל פעם שמשפחה נפגשת, בכל פעם שפותחים שולחן חג ומקבלים אורחים, בכל פעם שצריך להרחיב את המעגל ולעשות מקום לעוד מישהו בלב, המסילות שלנו שם. אנחנו לא חזית השולחן, אבל אנחנו התנועה שמאפשרת לו להיפתח. מהמפעל בשוקן יצאו המסילות שבנו את רגעי הביחד של אלפי משפחות ישראליות. וכמו כל סיפור טוב, מגיע גם הרגע שבו צריך להמשיך קדימה. לא בגלל שהעבר נגמר, אלא בגלל שהוא הצליח. כל מה שנבנה כאן, כל מה שלמדנו, כל הערכים, האנשים, הזיכרונות, הכל ממשיך איתנו. אנחנו לא עוזבים את הבית, אנחנו לוקחים אותו איתנו למקום חדש, גדול יותר, חזק יותר, מוכן לעתיד. לשוקן 4 אנחנו אומרים תודה. תודה על 7 עשורים של עשייה. תודה על הדרך. תודה על האנשים ותודה על כל מה שעוד יגיע.